נשאר כאן מאחור, מבטיחים תמיד לזכור. עוד מעט יכבו את האורות, רק עוד קצת מרימים את הכיסאות. עוד מעט ונפרדים, רגע וכולם הולכים הביתה. עוד מעט ונרוץ מול השמש, ילדים של קיץ לא מפחדים ליפול. ואם נשכח אז הלב יתגעגע, אם תזכרי אותי. סיום של מחזור כ"ט. השירים יעלו ויבואו כיתה ו'1. קבלו במחיאות כפיים ו'1. יעלו ויבואו ים אדר, דניאל אדרי, עומר בריר, יאלי ברוך, אביה גולדפין, דניאל גלנטי, דוד נבור, דורון אבר, רותם הכהן, נורית טפירו, עידו יהודאי, יניב קליין, עידו רחמים, ודאי שרבי. ועכשיו נקבל את כיתה ו'2 המהממים. הראל אברג'ל, יגאל מתן, יובל אבריאל, עומר מציס, ברכה כהן, אלה, חיים דניאל, דוד איתן, יצקן חל, כהן איתי, כהן ליבי, עינב כהן, אלמה מיארה, גאיה מילר, יער נבל, איתמר קיביתי, אילי קורקן,
ערב טוב, מחנכות ומחנכים, מורות ומורים, צוות בית הספר, משפחות וכל הבוגרים והבוגרות. הערב, במעמד חגיגי ומרגש זה, אנו מסיימים תקופה בחיינו, את בית הספר היסודי. בית הספר היה לנו בית בו רכשנו ידע, כישורים חברתיים וערכים. רק לפני רגע היינו תלמידי כיתה א', מבוישים ונרגשים, וכעת אנו לפני סיום ומעבר לחטיבה, זו הרגע לעצור ולומר תודה. אנו רוצים להודות על הטוב, להעריך ולהכיר, על כך שליוויתם אותנו בדרכנו. נתתם בידינו כלים והנחלתם בנו ערכים. שימשתם אוזן קשבת ויד תומכת. אני מתכוונת להזמין את מירב ביטון, מנהלת בית הספר, לשאת דברי ברכה ופרידה. מירב, ליווית אותנו במהלך השנה, שהייתה מורכבת ומאתגרת במדינה. תודה על המסגרת התומכת והקשובה שראתה והצמיחה אותנו, על הפעילויות והיוזמות הרבות שהשאירו אותנו והעניקו לנו במה, ובעיקר על כך שיצרת עבורנו הרגשה של בית בבית הספר. תודה רבה. מחזור כ"ט, הורים, אורחים, צוות יקר, ראש המועצה, ברוכים הנמצאים בשנה... בשנה שכזו מאתגרת, שנה של שגרה מוזרה בצל מלחמה. ביום הזה אני רוצה להתרכז ולאחוז באופטימיות. לזכור את הצחוק המתגלגל של הילדים במסדרונות, את רגעי הנחת בהפסקות ובשיעורים, השמחות והאירועים הטובים. זהו היום שאני וכולנו בהודיה גדולה על היופי והחן של הדור הבא. תלמידים ותלמידות שלנו, אתם בסיומו של פרק חשוב בחייכם ובפתחו של פרק חדש. אברך אתכם בברכת דרך צלחה. שאו בגאווה את שמכם, הזכירו לעולם מי אתם ומהיכן הגעתם. היו כמו שמש לעולם והאירו את הסביבה. היו כמו ציפור נודדת וממבט מעל התבוננו על הטוב ועל היופי שיש סביבכם. היו כמשב רוח רענן והפיצו טוב על פני האדמה. השתמשו בשכל, אבל גם בלב, רכשו חברים חדשים, ואל תשכחו לפסוע גם עם הוותיקים. שלבו כוחות, כי יחד זו עוצמה, והבליטו את הייחודיות שלכם בסביבה החדשה. זכרו, כל יום מחדש אתם הגרסה הכי טובה של עצמכם. אתם הדור הבא. מאחלת לכם שיהיה זה מסע בעיניים פקוחות. אל תחששו לטעות, להתנסות ולגלות. דברו עם העיניים וגם עם הלב, וחבקו חזק חזק את היש. במסע החדש, אל תשכחו לרגע את ההורים, את בני המשפחה, חברים טובים. הם יהיו שם עבורכם תמיד לעזרה. כתב עידן עמדי בשירו החדש. זה נכתב לילדים שיזכיר לכם, בסוף תמיד זורחת השמש, ואתם אולי קטנים, אך החיים כמו ענפים סבוכים. אין יודע מה תביא איתה הדרך, ואם הכל יכאב, ואם תרגישו שאין ערך, שהכל בוער, שאין עוד דרך חזרה, תתמסרו למנגינה. כל עוד היא מתנגנת, היא תשיב אתכם הביתה,
אל הלב להתחלה. תזכרו, גם השדות צומחים מגשם. אל תמהרו לגדול. אתם עולם. יש בכם הכל, אוקיינוס ושמיים ועיניים מהירות לשים לב לכל אלה. מחזור כ"ט, לכו עם הלב שלכם בבטחה וזכרו, יש לכם ולכן תמיד מקום פה בבית. בהצלחה רבה בחטיבה. אז כאן בבית שלי, מזה כ-15 שנה, זו ההזדמנות שלי לומר תודה למשפחתי השנייה. תודה גדולה לנופר הסגנית ולרויטל המאמנות, שנמצאות תמיד סביבי באהבה גדולה. תודה עלייך דפנה, על התפאורה המדהימה, עופר על המנגינה, אורלי על השירה, חנן על הניצוח, בימוי, הפקה, במקצועיות שאין טובה ממנה. יובלי על הריקודים ממעלה ראשונה. מורן על בימוי נפלא. קובי לוגיסטיקה. איילת היועצת. צוות נפלא. מורים, סייעות. על מי שאתם. ותודה ענקית למחנכי ור. ערן. אולה. על הטוב שאתם מביאים איתכם, על העמל הרב, האמונה בילדים, על העיניים הטובות ועל ההתעקשות לאורך כל הדרך, לא לוותר על אף אחד. הורים יקרים, חברי וחברות ועדי הכיתות, תודה על שיתוף פעולה. חיים ראש המועצה, ברק מנהל מחלקת חינוך, תומר גל יושב ראש המדרטוריון, תודה רבה. ולסיום אסגור בתפילה קטנה. שיחזרו חיילינו בשלום, שישובו החטופים לביתם במהרה, והארץ תשקוט, ויהיה שקט ושלום על פני האדמה, ונאמר אמן. ערן, הילה ונופית, תודה לכם. תודה גדולה על שליוויתם את צעדינו, כל עת תוך דאגה, תמיכה ואמונה בנו. תודה על העידוד, המילים הטובות וההובלה לאורך השנים וגם בכל החזרות להצגה. אנו רוצים לומר תודה לכל מחנכי ומחנכות האהבה שלנו, תודה על השנים שבהם לימדתם, תמכתם והייתם שם בשבילנו, ותודה לכל צוות המורים שלנו שלימדו אותנו לאורך השנים. איזה פלא, היא לא עושה עניינים. איזה פלא, היא ואני סופרים שנים. מה הפלא שרוצים אז משתנים? מה הפלא ששרים היו זמנים? הנה זה בא, הנה זה בא, הנה סיבה כל כך טובה למחשבה. הנה זה בא, הנה זה בא, הנה סיבה כל כך טובה להחשבה.
איך בן רגע יש מענה לשאלות, איך בן רגע היא ואני חוצים גבולות. זה הרגע שחלמנו בתפילות, זה הרגע שנכתב בשני קולות. הנה זה בא, הנה זה בא, הנה סיבה, סיבה כל כך טובה למחשבה. הנה זה בא, הנה זה בא, הנה סיבה, סיבה כל כך טובה לאהבה. אני מתכבדת להזמין את נציגי ההורים של כיתות ו'. הורים יקרים, אנחנו יודעים שגם אתם עכשיו מאוד מתרגשים. לא תמיד אנחנו אומרים זאת, אבל עכשיו זו הזדמנות גדולה, ואנו אומרים תודה רבה, מכל הלב והנשמה. תודה שאתם יודעים מתי להתעקש ומתי להניח. תודה על התמיכה וההקשבה, על הדאגה, על ההגנה ועל האהבה הרבה שאתם מעניקים לנו. תודה. ראש המועצה, מנהל מחלקת החינוך, מנהלת בית הספר, מחנכות, מחנכים, סגל המורים, בנים ובנות יקרים שלנו, הורים יקרים, אורחים נכבדים. כיתות א' ו' הן כיתות של בית הספר היסודי, שבהן כל ילד וילדה מצוי תחת חממה עוטפת, ללא דאגות. אתם מסיימים 6 שנות לימוד, שבתוכן מגפת קורונה שפלשה עמוק לתוך כיתות ב' וג' ומלחמה קשה שפרצה ממש בתחילתה של כיתה ו'. זה בכלל לא מובן מאליו להיות בבית בסגר, ללמוד בזום, לפגוש חברים מאחורי מסכות, וזה גם בכלל לא מובן מאליו לחשוב על החטופים, החיילים, המפונים, ולהחזיק בתקווה מתמדת לשמוע בשורות. אנחנו חוגגים היום את מסיבת הסיום של מחזור כ"ט, והילדים והילדות האלה הם באמת כאלה טובים. כאלה טובים. אנחנו מבקשים להודות לכל מי שעשה לילות כימים והשקיע מאמצים גדולים כדי לאפשר שגרת לימודים כזו או אחרת בתקופת הקורונה או מלחמה וגם בשגרה, ובכך אפשר לילדים ולילדות תחושת ביטחון, שייכות, דאגה ותשומת לב. אנחנו מודים מקרב הלב למועצה, לראש המועצה ולמנהל מחלקת החינוך. תודה גדולה גם למנהלת בית הספר, למחנכים ולצוות המורים, לצוות בית הספר, ולכיתת הכוננות. ילדים וילדות יקרים, אנחנו גאים בכם, אוהבים אתכם ומאחלים לכם הרבה הצלחה בלימודים בחטיבה.
תהיו קשובים לעצמכם, תגלו עולמות, תכירו חברים חדשים. שוב, תהיו שמחים ומאושרים. ולכולנו נאחל שבשנה הבאה נשב על המרפסת, נספור ציפורים נודדות, שהילדים ישחקו תופסת ושהרבה טוב יהיה. אמן. ועכשיו, אורחים יקרים, כמה תודות מיוחדות. מירב ביטון, מנהלת בית הספר. בואי נדבר. כשהילדים שרים, האור נדלק פתאום, וכל חושך נעלם. כשהילדים שרים, חוזרים צבעי הקשת היפים שבעולם. זכות גדולה מבחינתנו להיות הבוגרים הראשונים של בית הספר שאת מנהלת. הבאת איתך משאב רענן של התחדשות, פתיחות והקשבה. יצרת מקום בטוח של שייכות ומשפחתיות לכולם. ראית את השונה ויצרת ממנו שווה. כל אלה במעטפת חינוכית מפרה ומצמיחה. מכולנו, תודה וברכה להמשך הצלחה ועשייה מוצלחת. נופר מזור, סגנית מנהלת בית הספר והמחנכת המיתולוגית של כיתה ו'1 בכיתות א' עד ד'. תודה רבה. ערן קרינסקי, מחנך כיתה ו'1. ערן בוב, ערן, איפה אתה? תשלח לי שקט טוב מוגן, תשלח לי שקט מענן. תשלח לי שקט בין כוכבים, תשלח לי שקט בקופסה מארץ רחוקה. נפגשנו רק השנה, ולמרות הזמן הקצר הפכת לדמות משמעותית וחשובה מאוד עבורנו. השנה האחרונה הייתה קשה ומורכבת, וכשלכולנו התערער הביטחון מצאת את המילים להרגיע, לשמור על שגרת לימודים ולתת מקום לכל החששות. הגישה החינוכית שלך משלבת לימוד, ערכים ואהבת זולת. בזכותה יצרת בכיתה קהילה מגובשת ומכילה שמהווה לילדים מקום בטוח. בשקט שלך אתה מצליח לראות לעומק את התלמידים, לזהות את הכוחות שלהם לצד הקשיים ולעודד אותם להשתמש בהם בצורה טובה ביותר. אנו בטוחים שתמשיך להוות מקור השראה לתלמידים רבים, בדיוק כפי שהיית עבורנו, מאחלים לך הצלחה רבה. כבמעשה קסם בונה ממלכת כוכבים בשמיים ומדליקה את זוהרה אחד אחד. בכיתה ה' קיבלת כיתה שהתאוששה מיתרי הקורונה והייתה זקוקה נואשות לאשת חינוך שפועלת בשליחות אמיתית. באיזון לא פשוט, דרשת מהתלמידים ולא ויתרת, אבל בה בעת הראת המון אהבה ואמונה, ידעת בדיוק מתי להרפות ולשחרר ומתי ללחוץ, גיבשת את הכיתה לפרויקטים משותפים, ידעת לחנך אותם לערכים ולמצוינות, וקיימת קשר משתף ובגובה העיניים עם ההורים. וכך, כאוחזת במטה קסם, עברת בין כל תלמיד ותלמידה, הדלקת את זוהרם אחד-אחת עד שיצרת ממלכה של כוכבים זוהרים. אנחנו מוקירים לך תודה ומאחלים לך עוד שנים רבות של עשייה חינוכית ומשמעותית. בתיה גרדל, סייעת כיתה ו'2.
במשך 3 שנים ליווית כאם חמה ואוהבת את כל תלמידי הכיתה. הרפת להם חום ואהבה, פתרת מריבות, סייעת להם בלימודים, ליווית טיולים, והכל בחיוך תמידי ובצחוק מתגלגל. הכרת כל תלמיד ותלמידה לעומק, כאילו היו ילדייך שלך, והיית חלק בלתי נפרד מהנוף הכיתתי. מאחלים לך ולנו עוד שנים רבות של קשר אוהב ומיוחד כזה עם ילדי היישוב. מופיק בן חיון, מחנכת כיתה ו' שלוש. כל ילד צריך לפחות מבוגר אחד שיאמין בו. בתקופת הקורונה, כאשר נותרנו לפתע ללא מחנך, שקועים במסכות ובמסכים, זכינו בך. קיבלת אותנו בזרועות מושטות, באוזן קשבת ובלב פתוח, ועוד לפני שנגמר הזום כבר יצרת עם כל אחד ואחת מאיתנו קשר אישי. בנית אותנו כפרטים וכקבוצה, זיהית את העוצמות שלנו, לימדת אותנו והנחלת לנו את האמונה בעצמנו ובאחרים. כל שהיינו צריכים היה לראות את עצמנו דרך העיניים שלך שהתמקדו תמיד בטוב שבנו. נחישות ובהירות המשולבת ברכות מחויכת לימדה אותנו לנהוג זה בזה בכבוד ובהבנה. ובהיותך דוגמה אישית בנית סביבנו עולם שלם של ערכים חברתיים וגיבוש. כיתה בה כל אחד מאיתנו מרגיש שייך ומוערך. לבני המזל שבינינו יש מורה אחד או שניים שאותם הם נושאים בליבם עשרות שנים. את הפכת לחלק משמעותי מהאנשים שאנחנו כיום וממי שנהיה בעתיד. מאחלים לך שתמשיכי להיות רבת פעלים, מתפתחת, שלווה ומאושרת, ומאחלים לדורות רבים נוספים של תלמידים לזכות לך. חנה שליים, סייעת כיתה ו' שלוש. חנה לא כאן, אבל אנחנו נגיד בכל זאת. 3 שנים ליוותה אותנו בעדינות ובמסירות נדירה. עזרה לכולנו ותמיד ידעת לתת מילה טובה כשהיינו זקוקים לה. בנועם משרה עלינו ביטחון, מקדישה לנו זמן, תשומת לב ועוטפת באהבה. כולם היו בתוך הלב הענק של חנה. ועל כך אנחנו מודים לך. תודה מיוחדת לדפנה קרינסקי, המורה לאומנות. איפה דפנה? קבלו אותה. שמובילה את פרויקט אלבום בני המצווה. דפנה אחראית על התפאורה היפה שאתם רואים כאן, על התלבשות לכל הטקסים ועל הקישוט של בית הספר לכל הבקשות. תודה למי שאחראים על הערב הגדול והיפה הזה. לחנן כהן, ליובל כהן ולמורן גל, על הבינוי והריקודים והערדה של הערב החגיגי הזה. לעופר ליפשיץ, שמוביל את פרויקט מוזיקה מבית הספר ואחראי על כל הצלילים של השנה וגם של הערב הזה. תודה גדולה למי שמחזיקים את המסגרת מבפנים ומבחוץ. איילת כהן, יועצת בית הספר, רויטל בן שושן, מנהלנית בית הספר, קובי אמסלם, אב הבית. היריעה גדולה מאוד, ולא נוכל להזכיר כל אחד ואחת מכם בנפרד. לכל אחד ואחת מכם, מורים יקרים, עציץ תבלין כאות הוקרת תודה שטיבלתם את שנות הלימודים בידע, בחוכמה ובאהבה.
תודה רבה למשפחת פוליצר על התרומה של השתילים. תודה מיוחדת וכפיים לאבישג יהודאי, שעיצבה את הלוגו השכבתי ודאגה לכל הגרפיקה ולספר המחבור. ולפני סיום, תודה רבה לשותפות שלי למטבחון הנהגת ההורים, אורית כהן, איפה את? וליפשיק, ותודה גדולה למירן. תודה רבה לגזברים שעבדו לצידי, רן קיוויתי ויעל אולמן. מגיע להם כפיים, נערכות השם. ותודה רבה לחברי הנהגת ההורים במהלך השנים, ולכל מי שתרם והתנדב לפעילויות השונות במהלך השנים, וגם לקראת המסיבה הזו, ותרם להצלחת אירועי סיום בית הספר היסודי ולהצלחת הערב הזה. תודה רבה.
חיים עדן שקד. מנהל מחלקת החינוך במועצה, ברק מזרחי, מנהל בית הספר מירב ביטון, צוות יקר, הורים, תלמידים ותלמידות יקרים, בוגרי כיתה ו' של בית הספר יסודי הר אדר, קהל נכבד, ערב טוב לכולם. בכל שנה המעמד הזה מרגש אותי מחדש. נדמה שרק לפני זמן לא רב ליווינו את צעדכם הראשונים בבית הספר, והנה אתם כבר מסיימים. כל כך מהר עברה התקופה הזאת, ממש זה לא יאמן. 6 שנים עברו מאז שעשיתם את הסיבוב המסורתי על הטרקטור ביישוב, והנה בא הרגע שאנו משחררים אתכם הגוזלים לעוף מהקר. 6 שנים בהם ניסינו להקנות לכם ידע וערכים, להעמיק שורשים, לצייד בכלים ובמיומנויות להתמודדות עצמאית בחטיבת הביניים. 6 שנים של עידוד ודחיפה, 6 שנים של הידברות והקשבה, 6 שנים של אין ספור חוויות, למידה, טיולים, מסיבות והתנסויות חברתיות. 6 שנים בהם תקופת קורונה ארוכה וימי מלחמה מאתגרים. 6 שנים של הכנה, ונדמה ששום דבר לא מכין אותך לרגע הזה ולהתרגשות המלווה את המעמד. מאחורי העשייה האינטנסיבית שהתרחשה בשנים האלה בבית הספר, עומדים הרבה אנשים טובים שכולנו רוצים להגיד להם תודה. בראש ובראשונה אני רוצה להודות בשמי ובשם ברק, מנהל מחלקת החינוך, מעומק הלב למנהלת בית הספר מירב ביטון. מירב, למרות שזו שנתך הראשונה בניהול בית הספר, הפגנת מנהיגות יוצאת דופן, מחויבות בלתי מתפשרת ואהבה אין קץ לתלמידים ולצוות. הצלחתך בניהול בית הספר תחת נסיבות לא פשוטות היא עדות ליכולותייך, למקצועיותך ולאהבתך לילדים, ואני משוכנע שעוד נכונו לנו שנים טובות בשותפות חינוכית שתציג את הר אדר קדימה. תודה רבה. למחנכים ולצוות בית הספר, המסירות, המקצועיות והאהבה שהענקתם לתלמידים הם הבסיס להצלחה של כולנו. תודה לכם על כל מה שאתם עושים יום יום עם חיוך ותחושת שליחות אמיתית. תודה רבה לכם. רופא מציל חיים, אך מחנך דואג שהם יהיו טובים. מהנדס מתכנן מבנים, אך מחנך מעצב ילדים. אסטרונאוט נוגע בשמיים, אך מחנך נוגע בנפשו של ילד. מדען עורך ניסויים וממציא המצאות, אך מורה מאפשר לילדים לגלות בעצמם. איש מחשבים מתכנת מחשבים, אך מורה טוב מלמד איך לחשוב. העיקר זורע בכדי לקצור, אבל המחנך זורע ולא תמיד נהנה מפרי עמלו. ובעיקר מחנכים ומורים הם אלה האוהבים ילדים. התברכנו כאן בהנהלה ובצוות חינוכי ובאנשי מנהלה מקצועיים ומסורים האוהבים ילדים ורואים בעבודתם שליחות. אני מצדיע לכל אחד ואחת מכם באופן אישי וחושב שמגיע לכם מחיאות כפיים. בשעה זו של פרידה אני מבקש להודות גם לבנטיה פינקלשטיין, המנהלת הקודמת של בית הספר, על 3 שנים של עשייה חינוכית מבורכת ועל תרומתה הייחודית לדרך שלכם בבית הספר. ולהורים היקרים, שהיהלום הפרטי שלכם מרכיב את האוצר הגדול שיש לנו כאן,
תודה על התמיכה והליווי לאורך השנים. אני מאחל לכם עוד הרבה רגעי אושר ונחת מהילדים, ואני בטוח שיהיו עוד רבים כאלה. אומרים שגודל אילן כגודל שורשיו, ואתם הייתם שורשים ארוכים מאוד, מזינים ומטפחים את הילדים בתשומת לב ואהבה. ראו ברכה ונחת בילדיכם. ולסיום, ילדים וילדות יקרים, שאו בגאווה את הרוח המיוחדת שאפיינה את בית הספר גם לחטיבה. רוח של הידברות מתמדת, הנאה מלמידה, הקשבה, שיתוף פעולה, כבוד, מעורבות ורגישות לזולת. היו שגרירים טובים של עד ההר בכל מקום אליו תלכו, עלו והצליחו, וזכרו שטוב להיות אדם חשוב, אבל חשוב יותר להיות אדם טוב. אנו מאמינים בהצלחתכם וגאים בכם. במעמד מרגש זה נישא יחד תפילה לחזרתם המהירה של כל החטופים והחטופות לחיק משפחותיהם ולשלומם של כל החיילים והחיילות העומדים על המשמר, שישובו בריאים ושלמים, ונאמר אמן. תודה רבה. כעת שכבת רב נקרא, ומתבקשים להפנות את תשומת לבכם. היום עולה והיום בא, זמן קצר המלאכה רבה, בקושי אפשר לנשום, בקושי אפשר לחלום. כרכבות חולפות ביעף, מתראים אנו בחטף, עוצרים ושותים קפה, זוכרים שהיום יפה. ודאי ישנו מקום בו הכל קורה לאט, הזמן עומד מלכת, אולי זה פועל יד, אולי עוד קיץ אנחנו ניפגש, כולנו נתרגש, זה נפלא. אולי עוד קיץ נמחה את הדמעה, ואם תגיע השעה ונבקש, אולי עוד קיץ ניפגש. היום עולה והחום בא, רוח כאן לא מן המדבר, בקושי אפשר לנשום, בקושי אפשר לחלום, אין חלום. כמסלולי הכוכבים, לפעמים אנו מצטלבים, נותנים רגע יד ביד, יכול להיות נחמד. ודאי ישנו מקום בו הכל קורה לאט, הזמן עומד מלכת, אולי זה פה
בבקשה ולבקש אולי עוד קיץ ניפגש, אולי עוד קיץ ניפגש, עוד קיץ ניפגש, אולי עוד קיץ ניפגש, קיץ ניפגש, אולי עוד קיץ ניפגש, עוד קיץ ניפגש, אולי עוד קיץ קח אותו לאט את הזמן, העולם עוד יחכה בחוץ. קח עוד שאיפה מן הזמן, 2 דקות לפני ההתפכחות. להתמכר ללב המתפרע, לדמיון המתפקע, לאושר הנוגע בעומק הכאב. אתה עוד תגלה את העולם, אם תרצה או לא תרצה, יש עוד זמן להשתנות מן הקצה לקצה. אם האהבה כאבה לך אתמול, אולי מחר היא לא תכאב. אם עוד הדמעות זולגות בלי קול, בסופן אולי חיוך רחב. להתמכר ללב המתפרע, לדמיון המתפקע, לאושר הנוגע בעומק הכאב. אתה עוד תגלה את העולם, אם תרצה או לא תרצה, יש עוד זמן להשתנות מן הקצה לקצה. אתה עוד תגלה את העולם, אם תרצה או לא תרצה, יש עוד זמן להשתנות מן הקצה לקצה. קח אותו לאט את הזמן, העולם עוד יחכה בחוץ. קח עוד שאיפה מן הזמן, 2 דקות לפני ההתפכחות. אתה עוד תגלה את העולם, אם תרצה או לא תרצה, יש עוד זמן להשתנות מן הקצה לקצה. אם תרצה או לא תרצה, ויש עוד זמן להשתנות מן הקצה לקצה. נשאר כאן מאחור, מבטיחים תמיד לזכור. עוד מעט יכבו את האורות, רק עוד קצת מרימים את הכיסאות. עוד מעט ונפרדים, רגע וכולם הולכים הביתה. עוד מעט ונרוץ מול השמש, ילדים של קיץ לא מפחדים ליפול.
אחרי החופש הגדול. למעלה מעט ונרוץ מול השמש, ילדים של קיץ לא מפחדים ליפול, ואם נשכח אז הלב יתגעגע, אם תזכרי אותי אחרי החופש הגדול. מעט ונרוץ מול השמש, ילדים של קיץ לא מפחדים ליפול, ואם נשכח אז הלב יתגעגע, אם תזכרי אותי אחרי החופש הגדול. שיהיה, אני עוד אשנה, אני אגשים את חלומי, נושאי בשורה רעה, מכות עוד גזרה, לא ישנו את מהותי. אני את והאל שלצידי עוד ננצח, לא בגלל הכוח, רק בגלל הרוח הנושבת בגבי, רק בגלל הרוח בתוכי, במוחי, בנשמתי, רק בגלל הרוח בתוכי, בדמי, בנשמתי. את שיש לי להגיד אני עוד אצרה, אפילו בירח ישמעו, מי שיגיד לו כך אותו לא אשכח, יבוא היום הוכיח צדקתי, כן. אני את והאל שלצידי עוד ננצח, לא בגלל הכוח, רק בגלל הרוח הנושבת בגבי, כן, רק בגלל הרוח בתוכי, במוחי, בנשמתי, רק בגלל הרוח. קשה לחדשות פה, אז לפעמים אני לוקח את האוטו ונוסע צפונה מהעיר, לפני שעות מלחמה תתחיל, מהברכיים הרועדות ונרגע, קשה לי לעכל את מה שאני שומע, כמו כל הפזמון, ישראל סוריה לבנון, אני חייב להתנתק, קראתי ומרתק, הכל נשמע
תן לי להניח את הראש דקה, שים לי איזה זוהר ברמה קטנה, משהו נעים לנשמה, שים לי איזה יין, שוט של תקווה, תזמון אחד עם קצב המדינה, תן לי להניח את הראש דקה. קשה היום שלי, יש את העניין הזה הקרקעי, וכולנו חרוצים אף בינינו, אנו עובדים אבל עובדים עלינו, אז מחכים למזל ותורים, ומבטיחים אותך למרות הילדים, כולם מדברים על בית וגינה, שוברים חסרונות ומצליק במדינה, אני חייב להתנתק, והדיון לא לתת, הכל נשמע כמו הזעקה, חייב לחכות להשיב ולמות, המוזיקה פתאום שים לי איזה אריקה חדיה, תן לי להניח את הראש דקה, שים לי איזה זמן. הקהל מבקש להמתין בסבלנות להתארגנות המופע. עוד רגע מתחילים. מצוין. יש לכם כבר רעיונות? כן, בטח. אני חשבתי לעשות הצגה לתקופה הקשה של הקורונה. הקשה, כל תקופה בכלל במקום ללמוד היינו במיטה. זוכרים את תקופת הזומים?
משחקים מתוקשבים, מאחורים עם המסך, תופסת עם המורה, שיעור בפיג'מה, וסיפור אלף לילה, ולילה הבאה במחשבים. נראה לכם שהמורות האמינו לנו, אבל לא הייתה להם ברירה. אם אני הגעתי למצב שאני מתגעגעת לבית ספר, זה באמת הייתה תקופה קשה. בידוד, מסכות, חיידקים, סגרים, כמה טוב שנעלמנו מהחיים. מי זוכר את הקורונה בכלל? מאז שהתחילה המלחמה, כל דבר קשה שחווינו, נראה לי פתאום פה בדיחה. קורונה ואז המלחמה, אבל מחליקים פריירים לעומת מה שהדור שלנו עובר. חבר'ה, סטופ. בוא נחשוב על נושאים אופטימיים, משהו שמשדר תקווה. יש לי, הייתי הולכת על הגשמת חלומות, בנים בנות, שקט, שאיפות, ערכים. אז אולי זה היה לפני 6 שנים, מה אומרים המומחים? אוקיי, מה אתם אומרים על אולי דור הטיק-טוק, טלפונים, מסכים? אופסורי! למה את בוכה? איך אתה לא רואה? זה נשפך! לא יודעת שלא בוכים על חלב שנשפך. נכון, אבל זה נשפך על הטלפון שלך! יש לי. הרצל חוזה המדינה, אם תרצו אין זו אגדה. יש לי. הייתי הולכת. אז אולי חלק ארץ ישראל שאני יפה וגם פורחת. עזוב, לא טוב. מסיבת סיום ו' חייבת להיות רצינית. אנחנו את פרק הילדות מסיימים ומתחילים פרק חדש. את באמת חושבת שהצלחתי להתבגר? צריך משהו קופצני, משהו של הדור שלנו כזה, היפראקטיבי חמוד. טוב, נראה שאתם עדיין לא סגורים על נושא להצגה ושאתם כאלה גילכם קצת מבולבלים. את האמת שגם לי אין מושג מה יהיה הנושא להצגת הסיום שלכם. זה באמת קשה לסכם את מה שחוויתם ב6 שנים האלה ואת מה שהמדינה שלנו חוותה. אז תקשיב, אולי פשוט נתחיל בריקוד? היום צפויה, בוא לחגיגה, יפה אותה, יו, תוביל, אם פתאום קצת עצוב והלב, אל תשכח שקרב כבר היום, והטוב עם הרע יתחלק, והרע שוב ייעלם כמו שבא. אם אתה לבדך מסתובב, אל תשכח עוד רבה החיבה של חבר וידיד, של מכר ואוהב, בוא וקח את החום שבא. בוא אל החגיגה, יד בעוד יד תיגע, והשמחה שבנו תדלק הלהבה. בוא אל החגיגה, די עצב די תוגה, כי גם לך גם לנו יש עוד אהבה. עד שהיום יאיר, עוד יעלה השיר, בוא אל החגיגה, צעיר. בוא אל החגיגה, יד ועוד יד תיגע, והשמחה שבנו תדלק הלהבה. בוא אל החגיגה, די עצב די תוגה, כי גם לך גם לנו יש עוד אהבה. די עצב די תוגה, כי גם לך גם לנו יש עוד אהבה.
גדולים, הם יותר חזקים מהכל. אני חושב שאת צודקת. אתם נמצאים במין ליג כזה שיש בו המון בלבול. אתם מתבגרים, ההורמונים שונים, מקובלים, לא מקובלים, וכל מיני כאלה. נראה לך? מי מבולבל? אתם המבוגרים נהנים להלביש לנו כל התיאוריות. אין לי בכלל שמבולבל כלל וכלל. אנחנו באמת מבולבלים. Let's face it, אני הצלחתי לייצר 21,000 עוקבים בטיקטוק, הסתכלתי אותם בבלוגים של גיל ההתבגרות. צריך לדעת איך למנף. מזל שיש טיקטוק, וגם מזל שיש לנו מסיבת סיום. להיזכר קצת בגיל ההתבגרות, בצד המלחמה והקורונה. בואו נזכר קצת מה קורה לנו שההורמונים משתוללים. פליי. אצלי הכל שחור, בפינה של הפינות עלו כלי האור, השלום לי מקלב, כתב ובקטר, שיו, היא תחזור אותי מסתכל עליה, שלא תחשוב שנדלקתי עליה. נראה לי לא אוהבת בך, כל פעם מסתכלת עליך. אף אחד לא מבין אותי. דניאל בכלל עושה את זה שאני קיימת. הייתי צריך לעבוד החוצה של סטטי, אולי הן מסתכלות עליה יותר. אני הכי יפה פה. שיו, מיכל מתנהגת כמו פקצה. שיו, מסיבה הזאת מה זה לא מתרוממת? בואו נלך. גוף, אף אחד לא נהנה מהסיבה שלי. הגיעו אותם מדי בנות ופחות מדי בנים, אני מת. אחי אמר לי שבעבוד בנים שלא מסתכלים עליהם. דניאל, רק אני לא יודע. מה אני צריך לעשות כדי שיובל תסתכל עליי? אני מת לרקוד ולהשתחרר, אבל אני מפחד שיצחקו עליי. אני מקבלת כמו ביונסה, אני הכי מקובלת, אני חייבת להיות הכי מקובלת. שיעור, מיכל מתנהגת כמו סתומה, אבל כולם מסתכלים על מיכל. חבל שאני מפקצה כמוה. חבל שאני לא רקדן כמו אילי. אוף, למה לא כמו מייק טייסון? אוף, עדיין יש לי ברזלים על השיניים. אוף, למה אני לא יפה כמו שירה? אוף, למה לא יפה כמו אילי? אוף, עכשיו לגמרי אני לא מסכימה במסיבה הזאת. אף אחד לא רוקד בה, הגיעו יותר מדי בנות ופחות מדי בנים, אני מת! יאללה, אני הולך הביתה. לא, בעצם אני אשאר, אולי מישהי תציע לי חברות. אני מהממת. כולם מסתכלים עליי. לא מתייחסים אליי, אני יותר לא באה למסיבות האלה. אין לי תחנון לא להישאר. סבל! עכשיו לגמרי נמאס לי מזה. אף אחד לא נהנה במסיבה שלי, אבל לי היה כל כך קשה. אני מת! יש לי רעיון איך לעשות את המסיבה. בוא נשחק אמת או חובה. שבת לי את המחשבה
זוכרת כבר כלום ולא שוכחת דבר. איך נרדפתי במבול, צלעתי במדבר, נבכה הנת אותי והתיק על הקר. תראו תפלאים איך היא אמרה, תלכי לחיית מסע. אם למה שראינו עכשיו אתם לא קוראים בלבול, אז אני לא יודעת מה זה כן בלבול משלכם. למען האמת, פתאום שהסתכלתי על זה מהצד, באמת נהיה קצת מבולבלים. קצת מבולבלים? קצת? איזה פדיח היה, הלאה, אין לנו סיבה עכשיו. לא אמרנו שתמיד לקחת את הנושא הזה. יש לי! עכשיו נאמר עוד הצדדים החיוביים שלנו. מה למשל? למשל, את היכולת שלנו להיות גורפים יותר מ10 שעות ביום מבלי לאכול ולשתות. אבא שלי אומר שהדור שלנו, המסכים זה כמו הדבר בגוף. גם אבא שלי אומר את זה, נכון, אמרת, הוא תמיד אומר לי את זה, למרות שאתה במסכים לא פחות זמן ממני, הדברים ההורים שלכם באמת, כשהייתי מגיש לכם כל הזמן אהבתי איתם. אולי נעשה תמונה על הקונפליקטים בין הילדים להורים? מה הבעיה? את יכולה לשאול אותה. פה. מה שלומכם הורים? שאלתי שאלה, מה שלומכם הורים? תודה שבאתם. תגידו, נפתח קצת לרדת עליכם? זה לא הוגן שאנחנו עוברים רק על הילדים. נכון. אז יאללה, בוא נראה להם איזה משהו על הילדים כבר בשנת 2024. קדימה! לא זוכרת כבר כלום ולא שוכחת דבר. איך נרדפתי במבול, צלעתי במדבר. יש, תפס לי ראשונה. אוף, נו, עוד פעם, אין לי כוח כבר. ילדים, תגידו, כבר עשיתם את השיעורים שלכם היום? ילדים, כמה פעמים אמרתי לכם, קודם כל שיעורי בית ואחר כך טלוויזיה, נכון? אני מדברת אליכם, ילדים! נו אמא, הבנת אותנו, את לא רואה שאנחנו רואים טלוויזיה? אבל דיברנו על זה כבר, קודם כל שיעורי בית ואחר כך טלוויזיה. חוץ מזה שכל התוכניות האלו, זה עמוד את המוח של חיות ורדודות. נו, וזה בסק, לא שנייה להסתיים. תגבירי קצת, אני לא שומעת. מה, הם חזרו? כן. אני לא מאמינה, אחרי שהוא בגד בה? אני עוד תצטער על זה, תאמיני לי. אני גם לא חושבת שהוא כזה חתיך. וואי, אמא, אני רעב, את יכולה להכין לי לאכול? גם אני רעבה. אמא. הבנתם אותי, תנו שיעשה את התוכנית, זה עוד שנייה נגמר. אוף, נו, אמא, איפה אבא? מתי אבא חוזר מהעבודה? אני חייב לדבר איתו. עוד מעט, עכשיו תעלו לעשות שיעורים. חייב לגמור את הפגישה הזו. אנחנו לא יכולים למשוך אותה עוד הרבה זמן. אנחנו כבר כמה ימים, אנחנו נפסיד טריליארדים. אבא, אתה לא מבין מה קרה היום, המורה הכינה לי את הטלפון. שוב שיחקת בו באמצע השיעור? כן. יופי לביא, תמשיך לשחק בטלפון במקום להקשיב לשיעור ונראה לאן תגיע. תאמין לי, זה היה רעיון גרוע שלי אם אני אקרא לך אותו. השיר זה מביא רק צרות. כשאני הייתי בגילך, שיחקתי בחורים, טיפסתי על עצים והאכלתי אפרוחים. נכון מאוד, הרבה יותר טוב מכל משחקי הסמארטפונים שלך. אגב, סיימת שיעורים? כן, משעמם לי נורא בלי האייפון. אני אלך החוצה לחפש לי איזה עץ לטפס עליו. או, סוף סוף, אתה להקשיב לאבא שלך. אז מה קורה? למה לא הגעת היום לעבודה? היה לי סידורים. אל תשאל, יצאה עונה חדשה לפורטנייט, משהו מטורף. מה אתה אומר? איזה יופי, אני כבר פותח. תגיד את הכל לפני? 051113. סבבה, כתבתי. אתה במשחק? אתה לא ברמה שלי. אתה לא ברמה שלי. אבא. מה קרה? נפלתי מהעץ. אז למה לא התקשרת? אמרתי לך שבוע לקחה לי את הטלפון, לא? נכון, שכחתי. עכשיו איך תנוח?
תראה טלוויזיה. ממש מוצא חן בעיניי העובדה שבית ספר הפך להיות בית ספר דיגיטלי. נוח לי לא לסחוב בכל יום את ערימת הספרים, נוח לי שכל הדברים נגישים לי בלחיצת כפתור. העולם עובר שינויים מפליגים וגם אנחנו פה. סליחה שאני הולכת את החגיגה, אני מעדיפה את העולם הישן. לי חשובה המסורת. סבא שלי תמיד אומר שאין זהות ללא מסורת. הוא אומר שהיא חלק ממקור היציבות, ההמשכיות והפנימיות. אני מאמין שכל מסורת נתונה לפרשים שונים. לכל מסורת יש חיים חיים יותר וחיים פחות. אתה בעצם מתכוון לומר שהיא לא רק מה שכבר נאמר בה, אלא היא גם ובעיקר מה שייאמר. צריך לחזק את המסורת בכך שנפתח אותה לקראת השינויים העתידים לחול בה. שינויים אשר הדור שלנו, אנחנו, ניקח חלק פעיל בעיצובם. אנחנו הדור הבא! מעניין לאן נגיע עם כל הטכנולוגיה המתפתחת הזאת. נראה לי שבעוד כמה שנים נגיע לבית ספר במונית מרחפת. ואני כמעט בטוח שלא אין ספרים בעולמנו. כל העולם יהפוך למסכים ודיגיטל. עוד מעט גם אוכל שנוכל יופי מוגז. הרבה יותר מתקדם מהזום, ואפילו לא יהיה בלחיצת כפתור. רגע, אבל זה ממש מפחיד. מה יקרה לטבע שלנו? לא יישאר טבע, הכל יהפוך לטכנולוגי. לא, אני לא מוכן לוותר על הטיול ג'יפים למעבר בשבת. זה יהיה אסון אם נוותר על הטבע שלנו. אני לא מוכן לוותר על הספר. ומה עם ספר הספרים והמסורת?
מהמסורת. אם נוותר, לא נהיה יותר העם היהודי. לא זוכרת כבר כלום ולא שוכחת דבר, איך נרקבתי במבול, צלעתי במדבר, כן הנדודי, והתיק על הקר, תביעות רגלעים איך היא אמרה, תלכי אחריהם במסע. קולות צועק מתוך שינה, אבל אמרתי לחלום, להושיט את היד, עיניים לא לעצור. נולדתי בחשכה וגדלתי לתוך אור. רכבת הפתעות נעצרה, הגענו לתחנה. אנחנו הדור הבא, אל תטעו בנו, החבילה עוברת, פתחנו את הסרט, לא שכחנו לאכול דור, יש משימה. לא רקדתי ברחובות אבל למדתי לזכור, לא מובן מאליו שיש לי בית לצור, ההיסטוריה כמו שעון, אנחנו מאחור, בדרכון שלך בליבך, חוקרות ניצחון של הסמך, אנחנו הדור, אל תטעו בנו, החבילה עוברת, פתחנו את הסרט, לא שכחנו לאכול דור, יש משימה. התמונות שלנו על ענן של זיכרון, ואין לכם אישור עריכה. הדור הבא, רגל פה, רגל שם, עד שאדם לאדם יהיה אדם. אנחנו הדור הבא, אנחנו הדור לא זוכרת כבר כלום ולא שוכחת דבר, איך נרקבתי במבול, צלעתי במדבר, כן הנדודי, והתיק על הקר, תביעות רגלעים איך היא אמרה, תלכי אחריהם במסע. קולות צועק מתוך שינה, זה מדהים לראות איך השפה השתנתה. ובטח עוד 1000 שנה, השונאים שאנחנו מדברים בו היום שמענו משם. וטיק טוק ואינסטגרם יעלו לעולם כמו טלפון חוגה. לדעתי, זה ייקח פחות מ100 שנה. הטכנולוגיה מתפתחת בקצב אקספוננציאלי. מה זה אקספוננציאלי? אקספוננציאלי זה גדל בקצב שהולך וקצר מהיר יותר. מטורף, כמו העוקבים שלי בטיק טוק. יש לי רעיון.
אולי ניצור תמונה מהעתיד, על הפערים שהוא בינינו לבין הלבים המפונקים שהוא לנו. רעיון מצוין. תקראי להם. תגיד לאלכסה שתקרא להם, אין לי כוח לעלות לחדר שלהם. זה בדיוק העניין ספיר, הם צריכים לתת להם דוגמה אישית ולא להפעיל את הבינה מלאכותית על כל זכות כפי שהם עושים. בדיוק על זה אנחנו רוצים לדבר איתם. מה גם שיש לך את אלכסה תקראו להם? אין לי כוח לאמץ את הגרון. ילדים, בואו בבקשה לסלון, אני ואבא רוצים לדבר איתכם. נו אמא, אנחנו במשחק בוויר, תשלחי את אלכסה שתגיד לנו מה את רוצה. שום אלכסה, בואי נתכף ומיד לפני שאני אגביל לכם את המציאות המדומה לשבוע. נו אמא, בבקשה עוד 5 דקות. למה אתם תמיד חייבים להפריע? עכשיו. בואו כבר. אוף, אמא, את לא מאמינה שזה ממש מכניס אותי לדיכאון שעוד עוד הייתה משחק VR באמצע? זה לא פשוט לרדת מהסוס בג'ונגל בברזיל לבית המשעמם הזה. מה יש לך, ליאם? בגיל שלך שיחקנו פורטנייט ואמרנו תודה על כל דקה שהורים שלנו נפגעו לשחק. פורטנייט? מה זה פורטנייט? יא בומר! זה משחק משעמם שהם שיחקו כשהיו קטנים, ולא ברור למה הם בזבזו עליו כל כך הרבה זמן. חוץ מזה, נמאס לנו לשמוע על סיפורי הפורטנייט שלכם. אלכסה תביא קולה מהמקרר. קולה בדרך מעיין, עם כמה ואתיה, זה לא משקיע. אלכסה, את לא הולכת לשום מקום. מעיין, החלטנו שאנחנו משמיטים את אלכסה לשבוע. מעיין, ביקשת קולה, עם כמה ואתיה, זה לא משקיע. לא מאמין! למה אתם עושים לנו את זה? איזה הורים אכזריים אתם? עם כמה ואתיה, זה לא משקיע. ביקשתי ממך כבר בבוקר לשים אותה על אוף, נכון? נכון, אבל הייתי צריכה שתכין סרט של הילדים, מה אני אעשה? תתביישו לכם. כשאנחנו היינו בגיל שלכם לא הייתה בינה מלאכותית. מי ידע בזה רובוטים? הכל עשינו בעצמנו. היינו קונים את הקולה בעצמנו. ואת הכוסות אף אחד לא היה שוטף לנו. ואפילו היינו שמים את הכוסות במדיח ומנקים אותה בקצת מים לפני. אז בגלל שאתם סובלתם, זה אומר שגם אנחנו צריכים לסבול. אלכסה, אל תקשיבי להם ותביא לנו קולה מהמקרר ו3 כוסות מהארון. ברשותך ירדן, כמה כוסות להביא? 3 כוסות ולימה ואבא אל תביא. אלכסה את הולכת לשום מקום. ירדן אתה חוצפן. אם תמשיכו ככה, אנחנו נשבית לכם את אלכסה לשבועיים, ברור? בעוד 2 דקות, אלך להכין אורז וקציצות. הנה, תפסנו אתכם. למה לכם מותר לתכנת אותה להכין אורז וקציצות, ולנו אתם אפילו לא מרשים שיתאבל לנו קולה? זה לא פייר. אוכל זה לא לנו, זה לכולם, ברור? סתם תירוצים, אתם משתמשים מתי שבא לכם, ואחר כך עוד אומרים שאנחנו הסלים, ושאנחנו צריכים ללמוד להיות עצמאים. סליחה, מה אתה עושה? אני יודע איך לתכנית אותה שהיא לא תקשיב בקולות שלכם ולא תעשה בשבילכם כלום. חסר לך ליאם, אם תעשה זאת אנחנו נוציא אותה מהבית. כולם אומרים שזה מפחיד ושזה לא יעשה טוב לאנושות. למה אף אחד לא עוצר את זה? עכשיו שאני חושבת על זה, אבא שלי תמיד אומר שקדמת הטכנולוגיה חזקה מהכל, ושלא יהיה ניתן לעצור את זה. ואמא שלי אומרת, טכנולוגיה אתה עושה את עולם הערכים. סבא שלי אומר שעולם הערכים של בני הנוער הרוס כבר עכשיו, הוא לא צריך לחכות לעתיד שיהרוס אותו. והוא גם אומר שמה שמניע בני הנוער היום זה איך הם נראים ברשתות החברתיות ואיך לעשות כסף קל ומהיר. וואלה, אני לא מסכים עם סבא שלך. אני חושב ש7 באוקטובר הוכיח שיש כאן עדיין ערכים לא פחות מהדור של החיים שלנו. ואפילו לא פחות מהדור של החיים והסבתות שלנו. בני הנוער המתחרים התנהגו בגבורה, בערבות הדדית ובאהבת הארץ. והלוואי שגם ההורים שלנו וגם הסבים והסבתות שלנו התנהגו כמו החיילים שלנו. להתרחב ולאמן מה חשוב. אז רגע, אם הייתי מבקש מכם ליצור תמונה של עולם אידיאלי, איך הייתם רוצים שעולם כזה ייראה? זה ברור, עולם ללא עיגו ומריבות. עולם ללא אלימות, עולם ללא צביעות, שקרים ומזימות, עולם ללא פושעים, עולם ללא שנאה ונקמה, עולם ללא שנאת חינם. אוקיי, עד עכשיו אמרתם בעיקר מה לא הייתם רוצים שיתמלא העולם. אבל מה כן הייתם רוצים שיתמלא העולם? מי ייתן שיתמלא העולם באהבת חינם? מי ייתן שיתמלא העולם בנדיבות ובאחדות? מי ייתן שיתמלא העולם בערבות ועזרה הדדית? מי ייתן שיתמלא העולם ביושר ובכנות? מי ייתן שיתמלא העולם בבחירה ובחובה?
מי ייתן ויתמלא העולם בנתינה וקבלה. מי ייתן ויתמלא העולם באהבת האדם. מי ייתן ויתמלא העולם באהבת הארץ. וואו, נראה לי שזו תמונה מעולה ואופטימית לסיים את ההצגה. מה אתם אומרים? אז רגע, אולי זאת ההזדמנות לאחל לעצמנו כמה איחולים רגע לפני שנשקף את היסודי ונעבור לחטיבה. רעיון מצוין. הלוואי שנזכור את החוויות הטובות ושנלמד מהקשות. הלוואי שנצליח בלימודים. הלוואי שנמשיך להיות גאים לטיולים. הלוואי שנכיר חברים חדשים. הלוואי שיהיו לנו מורים טובים, מורים לחיים. הלוואי שנישאר חברים מגובשים. הלוואי שלא נפחד לטעות. הלוואי שיהיו ימים טובים. וואו, ריגשתם. אני בטוחה שעם הערכים שקיבלתם בהקרבה, תצליחו בכל מקום שרק תבחרו ללמוד בו. וזה גם סוף ממש טוב לסיים את ההצגה. בחלוני אני רואה רחוב כמו נהר גוי ואנשים לעבודת יום המורים ותינוקות של בית רבה עם הילקוט שעל גבם